כמה בחורים היום בימינו רבותיי מאמללים בנות בגלל האינטרס האישי שלהם? כמה? כמה? הוא לא רואה אותה. אתה תתחתן איתה? נראה לך, זה בחורה לחתונה זה? אז למה אתה מסתובב איתה? וואלה, בשביל הכיף. תגיד לי, מה זה נראה לך? מה זה? סוס? זה חמור? זה אופניים? מה זה בשביל הכיף? אתם יודעים כמה בחורים משלים בחורות? הם חיות באשליה, הוא נותן לה את ההרגשה שהיא והיא והיא והיא, ויום אחד פתאום מקבל בעיטה שהיא לא חלמה מזה. אתם יודעים לאיזה דיכאון הן נכנסות? יש לכם מושג? או הפוך, בנות שולחות עם גברים ונותנות להם את האשליה של כאילו, וואו, אתה עולמי ובלעדיך מת, חבל שלא מתת מזמן, הוא אומר אחר כך. חבל שלא מתת לפני שפגשתי אותך. לא יאומן כי סופר, פתאום קבל בעיטה, רבותיי, אנשים נכנסים לבלאקאוט, יש כאלה שהם גברים, מצליחים עוד לשרוד, יש כאלה שמאבדים את זה. הם מאבדים, נכנסים לחלות נפש. מה זה הקטע הזה? להשתמש בשני כקלף מיקוח? לקחת חיים של בן אדם ולהמלל אותו? איך זה יכול להיות דבר כזה? זה לא יאומן כי סופר, כמה אנשים מסוגלות להסתבש בבעל שלהם כקלף מיקוח? גירושים מכוערים. בואנה, גברת, גם אם את מתגרשת, זה בעל שלך, יומה, בולה. זה אבא של הילדים שלך. את חיית איתו, יש לך הכרת הטוב אליו, איך אפשר להיות כפויה טובה לירוק בצלחת? הוא קנה לך, הוא נתן לך, לא מבין, אני מבין שהיה ביניכם משהו, לא הסתדרו. שבו על שולחן כמו בני אדם, למה כמו חיות? למה? למה כמו חיות? למה? למה מלחמת משפחות, מערבבים את כולם, ועורכי דין וכסף? אתם יודעים כמה כסף הם זורקים לפח על עורכי דין? אני אומר לכם עוד פעם, אם אנשים היו משקיעים את אותו עוצמה, שהם משקיעים איך להחריב את העולם, אתם יודעים כמה כסף מושקע היום בעולם בפצצות? יש לכם מושג? אתם יודעים כמה כסף משקיעים איך להחריב את העולם? אם את הכמויות של הכסף הזה שמשקיעים בפצצות, היו משקיעים בלבנות את העולם? אתם לא יודעים איזה עולם יפה עלינו. רבותיי, אתם יודעים כמה כסף אנשים מוכנים להשקיע בגירושין? הרבה יותר מאשר להשקיע בבניין הבית שלהם. לא, אני אקרא את אמא שלה. אני אומר לך, אני אשאר בלי נעליים, אבל אני אקרא אותה. בלי נעליים, אני אקרא אותה. והיא, וואלה, אני אומר לך, אני לא יודעת מה, לא יהיה לי מה לאכול, אבל אני אקרא אותו. מתי, עורכי דין? ברוך השם, עורכי דין מבסוטי. אין לי, אז מישהו מתגרש פה באזור? קצת גירושין, אין משהו טוב. עורך דין ראשי תיבות עוד. יש עוד? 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 זה לא, אין סובע. בורע את הנשמה של האנשים. בושה וכליבה, שבו ליד שולחן, כמו בני אדם נורמליים. תגיעו להחלטות, לא מסתדרים, אוקיי, את לחייך, אני לחיי. מה קרה? בואי נה, אל תשכחי את היום של החתונה שלכם. אל תשכח את היום של החתונה שלכם, הייתם בעל ואישה. הילדים שלכם לא צריכים לסבול מהקריאה הזאת. אני מזהיר אותך, אם אתה תדבר עם אמא, אני לא אדבר איתך. תגיד לי, כבוד האבא הדגול המעבול, איך אתה קורע את הבן שלך מאמא שלו? בגלל שיש לך בעיה עם אמא, עם אמא שלו, אתה רוצה לקרוע לו את החיים? למה אתה מערבב את הילדים בזה? אותו דבר האישה. אם אתה תדבר עם אבא שלך, אין לך מה לדבר איתי בחיים, אל תבקש מני, אל תיגש, אני לא רוצה לראות אותך. גועל נפש. הורים צריכים להגיד לילדים, חבר'ה, זה לא קשור אליכם, אנחנו אוהבים אתכם, אתם אוהבים אותנו. זה הורים אמיתיים. אתה תאהב את אבא, אתה לא מדבר על אבא מילה אחת לא טובה. אתה לא מדבר על אמא מילה אחת לא טובה. זה זוג שנפרדו כמו הריות. בסדר, לא הלך, מה קרה? מלחמה? למה? בגלל שהגענו לכסף? מה, נהיית בלק? בלעם, אם ייתן לי בלק בלא ביתו, מה, כסף זה כל החיים? לא הבנתי. פה נגמר העולם בכסף? רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד. כל אישה או כל איש שינסה לנצל את הגירושין כדי להמלל את השני בשביל כסף, רבותיי, אני נותן לו מילה לא שלי, של חז"ל, הוא לא ימות מהעולם הזה עד שהוא יראה שחור בעיניים שלו מהכסף שלו. זה בדוק. מי שמצייר מישהו אחר בשביל כסף, הקדוש ברוך הוא יכשיר לו את הנשמה שלו. עם מי אתה משחק? תגיד לי. עם נשמות? עם ילדים? עם אישה? עד מי את משחקת, גברת? ואני יותר פונה לנשים, כי בדרך כלל הגלגל הוא בידם. כי השלטונות נתנו חרב בידם להרוג את הגברים.